בייצ'ה! יש... בייצ'ה! יש מה להכניס עוד אנשים פנימה? יש חוליה רפואית! סוקרמן! יש כוח צפונית אליך! איזה כוחות יש פה? חפק פלחוד! אתה נשאר בחיפוי על הבית! שרו בחיפוי על הבית! יש לי עוד חוליה תקועה שם מאחורה. איפה? אביעד! רגע! נרגע כולם! כל הפצועים בחוץ! 2 מחבלים הרוגים בתוך הבית, כנראה עוד מחבל ארוך בצד המערבי. כולם לחלץ אחורה! 2 מחבלים הרוגים בפנים, והבית מלא תחמושת, קדימה! אני מחכה, שו לאחור! מה עם הפצוע, אבי? מה עם הפצוע למטה? לקחו את הפצוע! לקטר את הבית, אולי יש עוד מחבלים! אבי המגד יצא כרגע מן הבית הבוער, יחד עם מפקדיו הוא חילץ את המ"פ ביצ'ה ויתר הפצועים, 5 במספר. הוא מספר על האש שירו המחבלים, בין היתר רימונים ו-RPG, ומה שמעניין, 2 המחבלים ההרוגים של החיזבאללה היו לבושים במדי צה"ל, מדוגמים, אפילו עם המצנפת הזו על הקסדה. כדי להימנע כעת מבלבול במגע מולם, הגדוד מחליט להבדיל את עצמו מהם. כולם להוריד מצנפות מהקסדות. קדימה, להוריד מצנפות מהקסדות. למי שיש א' להדליק לשים על הקסדה. קדימה, 2, תעברו! אני מחזיר אתכם! מישהו שיפתח לנו את השטח. אחי, מה שלך? תצליח את ה... בסדר, אתה יכול בבקשה לברר מה עם המ"פ שלי? ביצ'ה? אני פה, אני חי ואני בסדר. חטף כדור ברגל, חטף כדור כנראה גם באזור החלציים. לא יודע בדיוק מה קורה, אבל עצם זה שמדברים איתו והוא מגיב, אוקיי, זה לא מצב אנוש. תעזור לי, אני רוצה... יש לי קצת את הכיסא. תרגיש טוב. תודה על הביקור. ביצ'ה המ"פ הגיע לבית החולים זיו פצוע במצב בינוני. פקודים שלו מכל שנותיו כמפקד לא מפסיקים להגיע למיטתו, וברגעים הפנויים הנדירים שיש לו, אנחנו משחזרים יחד איתו את מה שעבר עליו באותו בית. מה היה שם? בגדול נכנסנו לאחד הבתים שם. ומצאנו שם טלפגות. ולא... אני לא עשיתי 1 ועוד 1 ולא הבנתי שיש שם איזה חוליה של חיזבאללה. חשבתי שזה כמו במקומות אחרים, פשוט השאירו שם את התחמושת שלהם וברחו לתוך הקסבאות. והסתבר שטעיתי. בנקודה זו, ביצ'ה עם כמה מחייליו מהפלוגה ממשיכים במסדרון, לא מודעים לכך שבחדר אליו הם מתקרבים מצויים 2 מחבלים, חדר ששימש גם כמחסן נשק של החיזבאללה. המחבלים, כבר הזכרנו, לבושים במדים של צה"ל, ממתינים שהכוח יתקרב. ברגע ששמעתי את היריות והבנתי כאילו שפלים בקיר מולי, הבנתי שזה מכוון אלינו, ואז מתניה זרק רימון שם לתוך חדר. נכנסתי את הקנה שלי והורגנתי מחסנית שלנו פשוט לתוך חדר. נראה לי בחסות האבק וכל הבלגן שם, אחד מהם הוציא את הקנה שלו החוצה והתחיל לרסס לימין ולשמאל. ואני מניח שזה השלב שבו נפגעתי ברגל. חטפתי כדור ברגל, ושנייה אחרי זה הרגשתי איזה משהו מפלח את אזור האשכים. החיילים שנפגעו במסדרון משיבים באש, רימונים נזרקים מהחדר ואליו, הבית כולו מתמלא עשן. קשה לראות, קשה לנשום וקשה לכוון.
במהלך חילופי האש גם מתלקחים אמצעי הלחימה בחדר של המחבלים. אל תעמדו מול הבית, יש תחמושת! בכל אותו הזמן, חיילי הגדוד שמחוץ לבית מנסים להשיג את ביצ'ה בקשר. יש את המדונה, אתה מכשיר קשר באוזן פה. בשקט ששרר אחרי הפיצוץ הזה, יכלו לשמוע את הדיבורים בקשר. זה השלב כאילו שהם כנראה שמעו את דיבור בקשר, והם זרקו לי רימון החוצה. לא, כאילו נצמדתי בשביל האדמה, ואני לא יודע איך ניצלתי, אבל כאילו רימון לא פגע, אפילו לא רסיס. לקחתי פשוט המדונה, הכנסתי לתוך הפה שאף אחד לא ישמע כלום. את האוזניה. ביצ'ה, שברגעים האלה מאבד הרבה דם, מנסה כעת לגרור את עצמו לעבר החדר הסמוך בבית. בשיחות שלי עם שרה, עם אשתי, די, אומרת, תשמור על עצמך, אבל לא רק בשבילן, כאילו לא רק בשבילי, אלא גם בשביל שתי הבנות שלך. זהו, זה כאילו זה שלב שהייתי בטוח שאני עומד למות. לחשתי לעצמי שאני אוהב את שחר ואת שלב, וביקשתי סליחה משרה, אז שאני משאיר אותה לבד. בשארית כוחותיו מגיע ביצ'ה לחדר הריק, מוכן עם הנשק דרוך למקרה שמחבל ינסה לפרוץ פנימה, ויוצר מחדש קשר עם חיילי הגדוד שבחוץ. אני רוצה מכשיר קשר, מדבר עם שלומי, יקרה מה שיקרה, אני יוצא החוצה, אני לא נשאר פה לאבד דם ולמות. עכשיו באתי לצאת, אומר לי, תקשיב, המגד אומר לך כרגע, אני אבוא לחלץ אותך. בוא איתי, אביב, בוא איתי, אולי רפואית פה. אז נתחיל כמה אבי שמח לראות שאני חי, אמר לי, ביצ'ה, אתה בחיים, אני בא לחלץ אותך. רמי, לשער על הציוד לשיחה לאבי. גדוד 931 של הנחל מגיע מלבנון חזרה לישראל. במקור היינו אמורים להישאר שם 3 ימים, אך בעקבות ההתקלות והטיפול ב5 חיילים שנפצעו, נגמר הציוד הרפואי, ואבי המגד החליט לעשות פסק זמן במבצע. חילוץ זה הכי קשה שהיה לי בחיים. תסביר, למה? תחת אש מסיבית, הבית בוער, 3 פצועים בפנים, מחבל יורה RPG בתוך הבית, דלתות מנהלות. בסוף, בשביעה של המפקדים פה, והלוחמים כמו הרעות, נכנסו לחלץ החברים שלו. מה המצב? בסדר? אתה חוזר לשם? מחר חוזרים, מחר בלילה חוזרים בתוך הכפר. אני הרבה שנים בצבא, והזכירו לי פה שיש לי לא מעט התקלויות כאן. הרגע שבו הרמתי את ביצ'ה בידיים ביחד עם אביו, זה היה הרגע הכי מרגש בחיים שלי. שכל הזמן הזה מה שעובר לי בראש זה איך אנחנו מוציאים אותו החוצה מביאים אותו הביתה לאשתו ולשתי הילדות שלו. גדוד שחם, אני גאה בכם על ההתקלות היום. עשינו מה שציפו מאיתנו. השמדנו 2 משגרים, השמדנו אמל"ח והרגנו 3 מחבלים. במלחמה גם יש נפגעים. לשמחתי כולם עכשיו בבתי החולים במצב קל, ביצ'ה מצב בינוני ומטפלים בו והוא יציב. כולם בבית החולים. ניסה מכאן עכשיו לבקר אותם. עולה! עולה! יש להם מורק מקום ספר לאחיות. מה שלומך? איך דאגו לכם? אוי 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 אוי. מה שלומך, גיבור שלי? תגיד? לא האמנתי שנגיע אליך, תאמין לי. לא האמנתי שנגיע אליך. בסדר, יקרה שאף אחד לא... כולם בסדר, כולם בסדר. זה חשוב. יאללה, גבר, אוהב אותך. טוב, תודה אבי. אוהב אותך. קדימה, תודה. אתה יכול בבקשה לברר מה עם המפה שלי? ביצ'ה? אנחנו מחזיקים לכם אצבעות, תחלימו, אוהבים אתכם כולם. ביצ'ה. חששתי עליך, ביצ'ה. איך אתה?
הייתם שם גיבורים, איך שתפקדתם שם. גיבורים. זה הכל בסיסים של רימון? 1, 2, 3, 4, חסר לי 1. מה המצב? בסדר, בעזרת השם. איך אתה? בסדר, בראש. כן. לראות שוב את הפצועים מזכיר לי את המחשבות שרצו לי בדרך חזרה מלבנון, מחשבות של איזה מזל שכולם כאן בחיים, וכמה פעמים הלילה זה היה כל כך קרוב. גדוד 931 הוא גדוד טוב, טוב מאוד. בחודש האחרון כבר הרגו יותר מ-30 מחבלים והשמידו כמויות אדירות של אמצעי לחימה. אבל איזה מאמץ ואיזה סיכון במלחמה על כל בית. הלילה הזה, במבצע מוצלח, תיארנו שכונה. אם חושבים כעת על מבצע שמתרחב לכל דרום לבנון, צריך לחשוב על סדר גודל של אלפי תקלויות, אלפי רגעים כאלה. כל אחד בישראל, על פי השקפת עולמו, יחליט אם זה הדבר שצריך לעשות. ובאשר ללוחמי גדוד 931, הם בינתיים, ברגעים האלה ממש, בחזרה, עמוק בפנים, בתוך לבנון.